שלום לכולן, אני הולכת לדבר היום על היגיינת שינה. שינה זה בעצם אחד התהליכים החשובים בחיים שלנו, חשוב לבריאות שלנו, חשוב למצב הרוח שלנו, חשוב לקוגניציה שלנו, חשוב לכל כך הרבה תהליכים בגוף שלנו, ואין כמעט איבר שלא נהנה משינה טובה. והשינה היא בעצם מרפאת, לא סתם כשאנחנו חולות, אנחנו רק רוצות לישון כל היום. יש הרבה סוגים של הפרעות שינה והרבה סיבות להפרעות שינה, והפתרונות הם בהתאם, אבל משהו שנכון לכל בעיות השינה זה בעצם בסיס נכון של היגיינת שינה, שעל זה אני הולכת לדבר איתכם היום. אז מבחינת היגיינת שינה, מה בעצם חשוב להקפיד? דבר ראשון, השינה צריכה להיות איזושהי שגרה קבועה, זאת אומרת אנחנו צריכות להיכנס למיטה כל יום בשעה פחות או יותר זהה, ועדיף שהשעה הזאת תהיה שעה נורמלית, זאת אומרת להיכנס למיטה בסביבות 10-10:30 זה הרבה יותר טוב מלהיכנס ב2 בלילה, אפילו אם נמשוך את השינה לבוקר המאוחר, אז השינה תהיה יותר אפקטיבית כאשר היא תהיה בשעות קבועות שהן סבירות. כאשר אנחנו נכנסים לחדר השינה, בעצם חדר השינה צריך להיות חשוך, בטמפרטורת נעימה, המצעים צריכים להיות נקיים ונעימים, ואנחנו צריכות להיות נקיות ונינוחות. כדאי להקפיד, להפסיק לאכול כמה שעות לפני שבעצם נכנסים למיטה, כדי שהבטן לא תהיה כבדה, ולהימנע בערב מארוחות כבדות ושומניות שיכולות להכביד עלינו. מבחינת צריכת קופאין, אוקיי? בקופאין אני לא מתכוונת רק לקפה, אני מתכוונת גם למשקאות אחרים שיש בהם קופאין, כמו תה וזירו, קולה וכולי. מומלץ להפסיק את צריכת הקופאין כבר בשעות אחר הצהריים המוקדמות, או כבר בשעות הצהריים, כי כידוע הקופאין מעורר אותנו ויכול להפריע לנו לישון. מבחינת פעילות גופנית, כמובן שמאוד מומלץ, זה מעלה את האנדורפינים ומשפר שינה, אבל את הפעילות הגופנית כדאי לא לעשות בסמוך לשינה ולא בשעות הערב, כיוון שהאדרנלין עדיין יכול לעורר אותנו. מומלץ לעשות את הפעילות הגופנית בשעות הבוקר, צהריים, שעות יותר מוקדמות של היום. ומאוד מאוד חשוב לזכור שהמיטה בעצם נועדה לשני דברים, חדר השינה בעצם נועד לשני דברים, שזה סקס ושינה. זאת אומרת שאם מישהי אוהבת לקרוא נגיד ספר לפני השינה, מעולה, אבל את צריכה לעשות את זה מחוץ לחדר השינה, לכי לסלון, על הכורסה תקראי ספר, תתעייפי ותחזרי לחדר השינה לישון. עוד דבר, אם את נכנסת למיטה ואת לא נרדמת, או שאת מתעוררת באמצע הלילה ולא מצליחה לחזור לישון, אז ההמלצה היא לא להמשיך להתהפך במיטה, אלא אחרי רבע שעה 20 דקות, גג חצי שעה שאת לא נרדמת, לקום מהמיטה, לעשות איזושהי פעילות שהיא לא מתגמלת, לדוגמה לקפל כביסה, להתאים גרביים. המטרה היא לא לעשות פעילות שתעורר אותך כמו לראות סרט או לעשות משהו כיפי אחר, אלא פעילות שתעייף אותך, וברגע שאת מרגישה עייפה, להיכנס בחזרה למיטה ולנסות להירדם. היגיינת השינה הזאת, כמו שאמרתי, לא תפתור את כל בעיות השינה. מי שזה יפתור לה את הבעיה מצוין, מי שלא, זה ייתן לה פלטפורמה מאוד מאוד טובה לפתרון הבעיה בהמשך. אז שיהיה בהצלחה.